בחודשים האחרונים פעלתי כסוכנת סמויה בתחום הפדופיליה ברשת. שם הצגתי את עצמי כילדה בת 13. פנו אליי ברשתות גברים בגירים בידיעה שאני בת 13, הנחו אותי לעשות אקטים מיניים, הראו לי דברים מיניים, הציעו לי עזרה בשיעורים. חלקם אפילו אמרו לנו שזה מה שמעניין אותם, זה מה שמסקרן אותם. לשלוח תמונות של ילדות בגיל 13 עם בגדי ים ולהגיד שאת הגוף הזה הם אוהבים. הציעו לי מתנות, נתנו לי טיפים איך להסתיר את השיחות כדי שאמא שלי לא תראה את ההודעות, את ההתכתבויות. חלק היו אומרים, אז מה אם את בת 13? תנסי, לא עניין אותם. הייתה להם מטרה, זה מה שהם רצו, לספק את היצר שלהם. אפילו מקרה אחד שזכור לי. פנה עליי בחור בן 28 שעובד בבית ספר. בזמן שהוא היה עובד בבית ספר היינו עושים שיחות וידאו, שם הוא היה מצלם את עצמו עירום תוך כדי שהוא עושה אקטים מיניים, מנחה אותי לעשות אקטים מיניים. בזמן שהוא בבית ספר, ביימנו איתו פגישה, שבמהלך הפגישה הוא הנחה אותי להגיע לסמטה חשוכה. בסוף הפגישה הבחור נעצר. עם תחילת החופש הגדול, אני פונה להורים להיות ערניים בנעשה עם הילדים ברחבי הרשת, ובמידה ועולה חשד לפגיעה או ניצול, לפנות למוקד 105 של משטרת ישראל.